Ra ra a a ra ma ra ma ma ga ga o la la what you about romance שי מקור וצ'ופם, אני מיכל. היום הייתי בדואר וקיבלתי משהו שחיכיתי לו מלא מלא זמן, וזה החבילה. עכשיו אתם בטח טועים, מיכל, מה, שוב פעם זכית במשהו? אז כן, לאחרונה אני זוכה בהמון תחרויות, טוב, לא המון, בוא לנעוף על עצמנו, אבל סבבה, זכיתי בהרבה תחרויות והגרלות, ופשוט זהו, אז ברוך השם, דבר ראשון, שזה ימשיך ככה, זה באמת תקופה טובה אצלי, זה לא משהו שאני רגילה אליו, אז אני מאוד שמחה שזה קורה, ומודה. אז הנה החבילה, אני עומדת לפתוח אותה מול העיניים שלכם, כדי שתראו איך אני מגיבה, למרות שאני אגיד לכם את האמת. אני ראיתי, אני אגיד לכם מה יש פה. יש פה את הבושם של ליידי גאגה, שכן, אני יודעת, הבושם של ליידי גאגה זה... בטח אתם לא יודעים, אבל הבושם הגיע לארץ לפני כמה חודשים, ואני הייתי בהשקה. זה פשוט היה השקה כזאת פתוחה לכולם, מי שרוצה יכול לבוא. אז בקיצור הלכתי, כדי לזכות בבושם, אז היה צריך לעלות על מתקן כזה. לא משנה, לא עשיתי את זה, כי לא הרגשתי בנוח והכל. למרות שהיה ממש מגניב וכיף, ואנשים היו מחופשים ללידי גאגה מכל מיני קליפים, זה היה ממש כיף ויפה לראות את זה, מאוד מקורי. ובסוף יצאתי עם דוגמית. ואז ראיתי את התחרות שהיה באתר 4 Girls של לזכות בבושם של ליידי גאגה, קוראו לזה תחרות משוגגת, משהו כזה. השתתפתי בזה וזכיתי באחד הימים שהיה, היה כמה ימים לזכייה, וכשגיליתי שזכיתי הייתי באלם, כזה וואו, היי דר. אז גם הלכתי לסופר פארם וראיתי שיש שם את הבושם, הבושם המלא, יענו ה-100 מיליליטר נראה לי, זה עולה משהו כמו איזה 600 שקל ואפילו יותר, ואני לא צוחקת, זה ממש יקר. כאילו, אפילו שערכתי את הריח והתאהבתי בו, אז אפשר להגיד שזה יקר, ולא הייתי קונה בושם במחיר כזה יקר. אני גם לא בן אדם שקונה בושם ב-200 שקל, כן, אני יודעת. בכל מקרה, כדאי שאני אתחיל לפתוח את זה. טוב, אז בואו נפתח, נהלה. גאגה איזה שירים ישנים של ליידי גאגה, אני צריכה קצת לחדש. רק שאומר לכם שפעם הייתי מעריצה ענקית של ליידי גאגה, אני וחברים שלי, והייתי שומעת את כל השירים שלה ישר ברגע שהם יצאו, וכל הקליפים הייתי רואה מיד, וגם היום אני מאוד אוהבת אותה, לא כמו פעם, אבל היום אני מאוד אוהבת אותה. והנה הבושם, זאת אומרת, הנה החבילה, ואני חושבת שזאת חבילה מהממת, צבע שחור מקורי, בדרך כלל אתם לא רואים חבילות של בשמים בצבע שחור, כי ליידי גאגה, בוא נדבר בעובדה, היא בן אדם מיוחד, בן אדם מקורי, בן אדם שחושב על דברים בגדול. כשאתם אומרים גאגה, אתם אומרים משוגע. גא. בכל מקרה, בואו נפתח את זה פשוט. קודם כל מאוד פשוט, לכל בושם יש אריזה מקרטון. ככה זה נראה. ולמי ששואל, קוראים לזה פיים, שמי שלא יודע, ליידי גאגה אוהבת לשחק בשמות של האלבומים שלה בשם פיים. ובואו נפתח! טוב, אני אפסיק. בכל מקרה. הנה הבושם! וזה וואו. מוזר, כי בסופר פארם היה רשום פה ליידי גאגה פיים, והיה רשום גם כמה מיליליטר זה, ופה לא כתוב, לא יודעת למה. אני יודעת שזה 50 מיליליטר, אם אני לא טועה, שזה יש 100 מיליליטר ויש 50, אני לא יודעת אם יש עוד גודל, כאילו עוד כמות. בכל מקרה, הפקק גאוני. ברצינות, זה הדבר הכי עזוי
וגאוני שהבן אדם יכול להמציא. זה, וואו, זה ממש כזה כמו ה... וואי, אני חייבת להראות לכם. נכון, שראיתי גאגה עושה ככה, בכל קליפ שלה וריקוד. תראו, נכון זה מתאים? ככה, רואים? אז זה ממש כאילו בצורת היד שהיא עושה. וזה מזכיר לי טיפה גביש או יעלום, לא יודעת, ככה זה מזכיר לי. הנה, פה רשום לידי גאגה פיים, אני לא יודעת אם אתם רואים. הבקבוק עצמו נראה כזה מאוד פשוט, אבל בואו נדבר על מה שיש בפנים. הסתכלתם? כאילו, הבקבוק לא בצבע שחור, זה הבוסם בצבע שחור. בהתחלה שראיתי את זה מרחוק בסופר פארם, הסתכלתי ואמרתי, טוב, סבבה, בקבוק שחור. ואז כזה, אני מתקרבת, הבקבוק לא שחור, זה הבוסם שחור. כאילו, וואו, זה ממש מקורי. וואו, והריח של זה בכלל. טוב, אני... בוא נדע בעובדה, אני ערכתי את הריח הזה כבר. זה סוג של שילוב בין הבוסם של ג'סטין לבוסם של בריטני. אני יכולה להגיד לכם שכשהייתי בסופר פארם וניסיתי את הבוסם, אז זה דבר ראשון, מרגישים את זה, זה לא נועז, זה לא חזק כזה בם בפנים, זה לא ככה. זה מאוד, זה מורגש, אבל לא וואו. ואני שמתי את הבוסם הזה בלילה, ואחרי זה קמתי בבוקר ועדיין ערכתי את זה באותה צורה שערכתי את זה בלילה, וזה פשוט נשאר לי. אז כן, מגניב. תסתכלו איזה מגניב, יש פה ציורים כאלה. נראה לי שזה הבוסם הכי טוב, לא, סליחה, זה הבוסם הכי טוב שקיים לי באוסף ה... בסמים. אני לגמרי עומדת לחרוש עליו וגם לשמור אותו, כי אני לא רוצה שהוא ייגמר. הייתי אומרת שהריח של זה מתאים לערב, לאירועים. זה ריח לילי כזה. אני חושבת שזה יכול להתאים לכל אחד. באמת כל אחד והטעם שלו. אני עכשיו אפסיק לסניף את זה כי אני נראית ממש מוזר. טוב, בכל מקרה, ביי יוש!